ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקלס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל! אז שלום וברוכים הבאים כולם. היום אנחנו הולכים לייצר סוג של ליאאוט, או יותר נכון שבלונה, של דף שנראה כבר כמו דף אמיתי. בצורה נכונה עם משהו שנקרא קונטיינר פלויד וקונטיינרים, עוד מעט תבינו יותר לעומק למה אני מתכוון. ובמה שנייצר את העמוד הזה יחד, עם פלקס כמובן. וכדי שיהיה לכם את התמונות ואת האייקונים שאתם רואים כאן, אז תיכנסו בבקשה לאתר שלנו, ManKCIL, חומר עזר לתלמידים. ולאחר שתיכנסו לחומר עזר לתלמידים, אני יכול לקחת כמה שניות. אתם רואים כאן למטה, למעלה, מעל ה-CSS 3, יש לכם לינק לחומרי לחומר, גרם לתלמידים. תלחצו, תלכו ל-lesson 1 design. ותורידו את הקובץ שנקרא גריי מנקיס זיפ שיש שם בעצם את כל הקבצים שאתם צריכים בשביל uh, הפרויקט שאנחנו הולכים לעשות יחד. אוקיי, okay, עכשיו, לפני שנתחיל בואו נפרוט את זה uh, איך זה הולך להיות uh, ואנחנו הולכים לבנות את זה. אז קודם כל אנחנו מסתכלים, יש לנו כאן שלושה בלוקים ראשיים. אחד, שתיים, שלוש, שימו לב שהשלישי הוא בעצם חצי אפור כזה, שנראה לכם גם עם פוזיציין אבסוט איך אפשר להגיע למצב הזה, אני אסמן אותם. אתם תראו גם שאנחנו ניתן להם את הקלאסים קונטיינר פלויד לכל אלה, כלומר קונטיינר שהוא 100% אז הלבן למעלה של העדר, נגיד זה יהיה אזור שנקרא לו סטריפ, ונגיד עוד אזור שנקרא לו מיין, אז זה השלושה חלקים. וכל אחד ואחד מהם, כדי לתחום אותו במקרה הזה נגיד לאלף פיקסלים, אנחנו בעצם נשים בתוכו דיו של קונטיינר. אז הירוקים זה הקונטיינרים. וככה אנחנו נתחיל בעצם. לאחר מכן, אני מניח שזה כבר בחלק השני, אני אראה לכם איך כל חלק וחלק, נגיד את חלק אחד של העדר, איך אני מחלק לשתיים, אותו דבר לחלק השלישי, ואיך אנחנו עושים שהחלק השני יהיה בדיוק באמצע. אז בואו נתחיל חבר'ה. אוקיי, okay. אז רגע לפני שאני מתחיל, אני רק אגדיר uh, בעצם איזה תגית הולכת להיות uh, כל בלוק שאנחנו הולכים להתעסק איתו, אז זה לצורך העניין נגיד ילך להיות העדר, ונגיד שהגובה שלו יהיה 80 פיקסלים. התגיד השנייה היא תהיה קלאס, זה יהיה בעצם דיב שיהיה גם קונטיינר פלוד וגם סטריפ שהגובה שלו 300 פיקסלים והשלישי נשים אותו בתור תגיד מיין שכרגע אני אכתוב 150 אבל הוא בעצם אה, יגדל לפי הילדים שלו אז אחר, אחרי שאנחנו יודעים פחות או יותר מה הגבהים וכולי בואו נתחיל ונעצר אותם קודם ואחרי כמו שאמרת אני אכנס פנימה לכל אחד ואחד מהם וייצר את הפנימיות שלו. טוב אז פתחתי תיקיית פרויקט חדש עם הקבצים שביקשתי מכם להוריד במיוחד התיקיית אימג'ז יש שם את התמונות הללו ובואו נפתח את התיקייה כפרויקט בוויז'ל סטודיו אז נלך לפייל אופן פולדר והולך לתיקייה שפתחתי אוקיי, okay, ואחרי שמצאתי את זה, אני לוחץ סלקט פורדר, כרגיל, ולצורך uh, העניין בואו נייצר קובץ uh, שנקרא gray.html וקובץ שנקרא gray.css ונשים את ה-Gray.css בצד ימין, אני מזכיר לכם, אני בא לטאב למעלה, פשוט גורר אותו לימין עד שהוא נהיה כזה אפור ממשחרר. כאן לוחץ שיפט אחד, אני מחבר את הדברים, לינק ב-HRF כותב לו Graי.css. הבדי רק בשביל בדיקה, אני אתן לו background silver כדי לראות שזה עובד לנו קודם כל דבר ראשון אם אתם עושים open with live server ואתם רואים שזה רקע אפור, זה אומר שזה מחובר עכשיו כדי לקצר עניינים אני אשים כאן כמה מאפיינים כבר שרובכם מכירים, שאני אעבור אליהם זריז ואז אנחנו נתחיל והסלקטור הראשון שהוספתי זה כוכבית, שזה אומר בעצם לדבר עם כל התגיות, אני מזכיר לכם גם עם דיבים, גם עם h1, תמונות והכל ועלת להיות המאפיין שנקרא Box Sizing Border Box שבעצם דואג שבמקום שהפדינג והבורדר ינפחו את הצורה כלפי חוץ אני רק מזכיר לכם שברת מחדל אם נגיד הרוחב של הדיב שנתתם הוא 300 ונתתם לו נגיד פדינג, לפט, 20 פיקסלים אז זה הופך להיות 320 אז Box Sizing Border Box דואג שזה תמיד יתנפח כלפי פנים וכלומר הוויד ההתחלתי זה הוויד של הדיב, גם אם תוסיפו עכשיו בורדר וגם אם תוסיפו פדינג ובבאדי הוספתי מרג'ין 0 כדי לבטל את המרג'ין שיש ופון פמילי סנסריף שזה, שזה בעצם סוג של uh, uh, גופן שגם האמריקאים וגם הישראלים רגילים בהמשך תלמדו גם איך אתם מטמיעים גופנים מבחוץ מגוגל פונס אבל כרגע זה מספיק טוב לי ואתם תראו שאני הולך לייצר שתי uh, קלאסים מיוחדים שנקראים קונטרנפלויד שזה בעצם האדומים שאתם רואים כאן שהם הולכים להיות עם וויד 100% ופדינג של 16 פיקסלים בציר ה-X, כלומר מימין ושמאל יהיה רווח של 16 פיקסלים, אז אני כותב 0 רווח 16 PX, אני מבקר לכם שזה שתי מאפיינים, הראשון זה למעלה למטה, השני מן השמאלה. וקונטיינר, רגיל שזה כמו ה all side שראיתם עד עכשיו, שכרגע ה-MAXWID שלו זה 1000 פיקסלים, אוקיי? בדוגמה הזאת, ואני כותב MAXWID בשביל רספונסיביות, ככה שלא היה לי את הגלילה לרוחב, שגם על זה נדבר יותר בהמשך, אבל אני כותב MAXWID ולא WID. אוקיי, שימו לב שאני גם כותב את זה בסגנון של 2021 כבר, ולא בסרטונים הישנים יותר, שזה קצת יותר ותיק. ואני רוצה להניח גם כן שיצאתם את הסרטון הקודם של ה הצבעוני של הקוביות, עם הבוקס 1, בוקס 2, בוקס 3, שהסברתי שם איך אני עובד עם הפלקס. יפה. עכשיו, אני מתחיל לעבוד בשיטה שאמרתי, ונתחיל עם העדר, שנותן לו את הקונטיינר. ודרך אגב כאן שכחתי כתבתי מקס מקספיד 1000 שכחתי לעשות מרג'ין אפס אוטו כדי שיהיה באמצע, זה חשוב ואני נותן אדר ואני נותן לו קלאס התחלתי שנקרא קונטיינר פלויד ובתוכו אני הולך לייצר את הקונטיינר אבל אני בכוונה כרגע אכתוב אדר כדי שעוד מעט תבינו מה ההבדל אם אני נותן קונטיינר eh, eh, רגיל דיב של קונטיינר רגיל בפנים או לא אז כרגע אני אעשה את זה ככה אז נגיד אדר נעשה גם את המיין זריז, מזכיר לכם אני יכול לבחור קונטרול D שיבחר לי את הבאים בתור ואני כותב מיין בסקייפ כדי לצאת מזה, אוקיי אבל קונטרול D בעצם אחרי שאתם בוחרים מילה מסוימת אנחנו יכולים לשכפל ולייצר כמה קייבורדים ולכתוב אותה והסטריפ שזה האמצע שזה זה בעצם אנחנו נותנים אותו בתור קלאס אז הוא יהיה דיב של שלושתי קלאסים יהיה לו גם את הקלאס שנקרא קונטיינר פלויד אבל גם את הקלאס שנקרא סטריפ אז אני כותב סטריפ רווח שזה אומר הקלאס הבא קונטיינר פלויד אז הוא בעצם יהיה דיב שמושפע משתי קלאסים גם הסטריפ וגם הקונטיינר פלויד נכתוב סטריפ עכשיו שימו לב מה הבעיה במה שעשיתי כרגע שאתם רואים שממש הם צמודים לקצה והם צריכים להיות יותר ממורכזים להיות בעצם בהקצאה של אלף פיקסלים אז כדי לדאוג לדבר הזה, אני בעצם אעטוף את כולם ב-Dev-class-container, חבר'ה. וכאן אני אכתוב את ה עוד מעט אנחנו נמחוק את ה כמובן, זה רק אני נותן את המילים כדי שיהיה לי קל להבין מה אני עושה. אני אזרז עניינים ועושה את זה גם לסטריפ וגם למיין. אוקיי, עשינו את זה גם אה, ל-Stripe, גם למיין וגם ל-Hader. אז הם יכולים לראות שנעשה Open with Live Server, שעכשיו הם מתחילים ויש להם הקצאה של אלף פיקסלים ובעצם יש רווחים. ועכשיו אני אדבר עם כל אחד ואחד מהם ואתן לו את הרקע שלו, שנגיד הסתם העדר בצבע לבן, אם בגובה 80 פיקסלים, הסטריפ, צבע אפור כזה של 777 אם אני לא טועה, של uh, אקסימל, 300 פיקסלים, וזה שהוא אם אני לא טועה uh, EEE, 150 פיקסלים, אולי אפשר לעשות אותו קצת יותר נראה. אז בואו נעשה את זה. אוקיי. אז שימו לב, מדבר עם הקונטרנרים פלוידיים, אבל עם כל אחד פרטני. אז אני מתחיל עם העדר, אני נותן לו גובה מינימלי. גובה מינימלי זה אומר שאם הילדים שלו יותר גדולים, אני מזכיר לכם, אז הוא גדל יחד איתם. אם נותן רק הייט, והילדים יותר uh, גבוהים, כאילו, הם יצאו ממנו החוצה. אז ככה הוא בעצם נמתח יחד עם הילדים, שזה חשוב. נותן לו 80 PX. background white. שימו לב כבר לתוצאה. ואגב, מי ששואל מה ההבדל בין background ל לבקראון color, כרגע מבחינתכם שתמשכו בבקראונד, אפילו עדיף, יותר קליד. אז צורים, הגדרתי כבר את העדר. בואו נגדיר את הסטריפ. עכשיו הסטריפ בגלל שזה קלאס, אוקיי, קלאס שני, אז אני אתן לו נקודה סטריפ. ואני אגיד לו 300. וניתן לו, כמו שאמרתי, xml 777, שזה כזה אפור, אתם יכולים לראות את זה כאן. והאחרון זה הפוטר. שניתן לו, ניתן לו אפילו 200 אתם יודעים אה? זה לא פוטר סליחה זה המיין, הבנתי, וניתן לו את הצבע EEE שזה אפור בהיר כזה. אז אתם יכולים לראות כרגע את שלושת הדיבים אחד מתחת לשני ועכשיו, וזה בעצם מקרה בחלק השני של ההסבר הזה, אנחנו נתחיל עם העדר. עכשיו רק אני אסביר למה היינו צריכים את הקונטיינר פלורד ואת הקונטיינר כי שימו לב שוב, שהקונטיינר בעצם מייצג את המאה אחוז, אתם רואים זה לבן, זה אפור, זה אפור בעיר, אז הוא מייצג את הסטריפים שהם מאה אחוז, הבלוקים שהם מאה אחוז, והירוקים שהם הקונטיינר הרגיל, בעצם תוחמים את זה שזה לא יהיה עד הסוף, כי אני מזכיר לכם שאנחנו לא רוצים שהמשתמש שלנו יצטרך להזיז את הצוואר שלו את האתר, לכן אנחנו בדרך כלל תוחמים את זה בין אלף ל-1300, כרגע עשיתי את זה אלף, זה הייצור וככה בעצם היוזר מקסימום מזיז את העיניים שלו ולא את הצוואר שלו. אז נראה אתכם בחלק השני ששם אני כבר אתחיל לעשות את העדר ואת החלק שתיים כאן ואני מניח שהשלישי יהיה כבר בחלק השלישי. אז נראה אתכם בסרטון הבא. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה. בנוסף, תוכלו לשאול אותי שם שאלות שאני אישית יוכל לענות לכם, וכמובן הקהילה. בנוסף, אני מניח שרובכם מכירים את האתר mankys.co.il. יש בו מאות סרטונים בחינם, שבעצם יכולים להכניס כל אדם לתוך תעשייה בישראל של ההייטק. אז תפיצו לחברים, וחבר'ה, נתראה בסרטונים הבאים שלנו.